אז האם לפתוח את העסק שלנו, אם לפתוח את המועדון בוטיק, פרימיום, את הסטודיו שלנו, אחת השאלות הבאמת פופולריות במהלך היום הזה, 15 לשלישי, 15 למרץ 2020, היא באמת האם להמשיך את הפעילות. כן, מועדוני הכושר, הקאנטרים, בריכות השחייה, כולם נסגרו. בוראה גורפת. מנגד, כל הזמן אומרים שכל עוד נשמרים הנהלים הבאים, הנהלים של עד עשרה אנשים במקום סגור, במרחק של שני מטר. כל הזמן זה נאמר, ומנגד מדברים על כך שכל פעילויות הפנאי צריכות להיות סגורות, ביניהם כל חדרי הכושר והסטודיו והכל. אז אין פה באמת 100%, אין פה 100%, ואין פה גם ממשרד הבריאות וגם ממנהל הספורט שאיתם דיברנו כל היום, אין 100% בנושא הזה, אבל בגדול, גדול, גדול, אמנם זה מעורפל ואפור, בגדול. אני ממליץ לכולם כן ללכת לתהליך של סגירה, אין מנוס מזה, אין ברירה. למען הבריאות שלכם, של המשפחה שלכם, של המתאמנים שלכם, גם אם זו קבוצה קטנה. אנחנו כולנו הולכים להיפגע כלכלית מהסיפור הזה. המצב הוא לא פשוט, אבל אנחנו צריכים לעשות כל מה שאנחנו יכולים לעשות כדי למזער נזקים. וחברים, תתחילו לחשוב על מה אפשר לעשות ולהעביר את המתאמנים שלכם לאונליין, כי אין דרך אחרת. אז עוד פעם, שוב, ככה לעדכון. כמעט סופי, אין לקיים פעילויות פנאי בכלל. ואז כמובן יש את ה... את ה... שוב, אתם יכולים לאמן אחד על אחד אישי, או בפארקים לעשות פעילות גופנית באופן עצמאית, ללכת או לרוץ או להתאמן. אבל יש בעיה בהתקהלות ובקבוצה, ואפילו בקבוצה של עד עשרה. בקיצור, יש פה הרבה בלאגן והרבה אה, דיסאינפורמציה, אבל אה, המסר שלי הוא כזה, חברים, תסגרו. ותחשבו איך לשמור את המתאמנים שלכם איתכם גם בתקופה הקשה הזאת.